בוא'נה אחי, אני מת לצאת לרעיון כבר, לא הולך, אני לא הולך לצאת אחי, לא יודע מה לעשות. וואלה, מה אתה מדבר? תשמע, אני כל השבוע מתחנן לצאת לראיין את הסגל, את הרס"פ, שום דבר לא נותנים, אני כבול פה באזיקים, אני כל השבוע עם הטלקון הזה כבר, נמאס לי. כבול באזיקים, מה אני אגיד? אני מת גם לראיין את הצוערים, ללכת למגד, לעשות ספר פלוגה, כלום, אני קשור פה כבר שחמט בפעם המאה. די, נמאס, די. הלאה מלטק, נו מה איתכם? מה אתם עוד על בית? איזה גזורים, יאללה חס, נגמר התרגיל, סיימנו, מה? איזה תפקיד שמו אתכם? בואו תראו אותם. עין קמבץ מכונאי, ועין קמבץ עוזר מטאטא. מה אתם עדיין פה? וואלה חבר'ה, זה קורס חליפה אישית, סיימתם תרגיל, יאללה, לכו הביתה, מה יש לכם? זה, לא מבינים את זה, לא מבינים. קיצור, מישהו צריך לעבוד לחיפה, יאללה, אני נוסע עכשיו, יש לי טרמפ אחד, יאללה, מי בא לעלות איתי? חיפה? וואי, איך מתאים לי, זה בדיוק לבית. חכה רגע. מה אני אעשה? יאללה. עזוב, אני בא. אתה תחכה לי דקה, כפרה, אני רק שכנע מישהו, נמאסתי כבר פה. עובדיה, כפרה עליך, בוא נלך לחיפה. אמרתי לכם משהו לגבי יציאה. מבחינתי, לשמש כעמוד יונתן בתרגיל הבא בפרומות. אתה ברור? אני ברור? כן. בסדר. סליחה. אני לא סוזי אסייג, אני לא חנוכוב, בטח לא יהודה לוי, אף פעם לא עסקתי בתיקון שוב. אני לא אמיר ולא, אני לא רן צבר, בטח לא יוחאי ברקו, במנהלת לא עשיתי שום דבר. תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ, תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ, אני לא שחקן שחמט, אני לא אוהב לישון באור, בטח לא יאיר דלל, אף פעם לא ניגנתי בכינור. אני לא גלעד אלוס, אני לא אמסלם שרון, עוד לא נכנסתי לתפקיד ולא נותנים לי לצאת לראיון. תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ, תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ, אני לא חניך כמה, אני לא שכונה, אני לא במילואים, לא אני חיפה תפורה, אני רק חניך מלטק שנגמרו לו כל התרגילים. תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ, תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ, תנו לי לצאת, אני כבר מ"פ.